לפני שנרשמתי לקורס סטארט-אפ הייתי שכיר, 12 שנה הייתי כבר עבד. עבד בכלוב זהב, אתה יודע, היה לי הכל. עם תנאים, עם משכורת, משרד נפרד, בקיצור, אין דאגות. כאילו. מה שבעצם הפחיד אותי זה שיום, אני הבנתי שיום אחד יבוא אליי מעסיק ויתן לי ביתה בתחת. צריך לדאוג לעצמי ולדאוג למשפחה שלי. כל זה דחף אותי לחפש פתרון איך אני בעצם מקים עסק בעצמי. ומצאתי את אלי שביט, קורס של אלי שביט, איך להקים עסק ללא השקעה כספית. האמת היא שחקרתי הרבה על אלי. אני לא סומך על כל אחד שמפרסם באינטרנט. לא ויתרתי, הייתי משוכנע, אני יודע שאנשים מרוויחים ואפשר להרוויח באופן עצמאי. אני יודע את זה וראיתי את זה ורואים את זה כל יום ויום יום יום. תסתכלו מסביב. נרשמתי לקורס. התחלתי לבצע משימות אחת אחת. בהתחלה קצת קשה, כי זה המון מלחמה מול אגו. ומיד התחילו להגיע התוצאות. כי כל הקורס הוא מכוון להכנסות בלבד. מתחילים לעבוד, וההשקעה היחידה שלכם בעסק שלכם זה העלות של הקורס. זה בכלל לא העלות של הקורס, אלא זה דמי כניסה לעולם העסקי. זה הכל. כיום יש לי עסק בשם אריה. אריה זה מערכת להקמה של חנויות מקוונות באמצעות סמארטפון. היום כל אחד יכול להקים חנות מכוונת ולמכור את המוצרים שלו באמצעות סמארטפון. לא צריך מחשב יותר, לא צריך לשבת בבית. זה נמצא אצלך בכיס. העסק שלכם הולך איתכם. זה יכול להיות גם בחופש, גם במילואים, גם בתור לרופא. בעריה, לא רק התצוגה של חנות שלכם מותמת לסמארטפונים ולמסכים אחרים, אלא גם המערכת הניהול עצמה נמצאת בתוך סמארטפון. סטארט-אפ הפך אותי מכלב לזאב. מהיום שהצטרפתי לקורס סטארט-אפ, החזרתי את כל החובות שהיו לי, אני הרווחתי מעל מיליון שקל ואני עובד על מיליון השני. ואני פתח המערכת הרי הנפלאה הזאת באהבה ולא בלחץ. אלי שביט היקר, מורי היקר, תודה רבה לך. על זה שאתה לא מסתיר את כל המידע שיש לך בראש. אתה נותן לאנשים אפשרות להפוך את עצמם לזאבים ולא לחכות לנדבות. אני זוכר שגם אני התלבדתי לפני שנרשמתי לקורס. תירשם לקורס, אין לך מה להפסיד. אם עדיין לא השתכנעתם, צרו איתי קשר ורק תרוויחו מזה.